אריה שלנו היה בן 52 כשנפרדנו. ניסינו לפני כעשור וזכינו לגדל יחד 2 מלאכים. דורל בן 10 ועדן בת 9. אריה אח בכור ל2 אחים ו2 אחיות, בנם של ז'וזיאן וג'ילברט גייג'. אריה שירת 33 שנים בחיל האוויר במגוון תפקידים בבסיס משאבי שדה. אריה אובחן כחולה במחלת הסרטן דרגה 4 ביולי 2014. הרופאים לא נתנו לנו יותר מכמה חודשים, אבל האופטימיות ששלטה בחיינו ניצחה את הזמן, אך לצערנו לא את המחלה. בתקופת המחלה אריה קיבל טיפולים כימותרפיים לא קלים, טיפול שארך 3 ימים כל פעם. החדר בו מקבלים טיפולים הוא חדר לא פשוט מבחינה אנרגטית. אנשים כעוסים, מיואשים ומאבדים את זהותם בצל המחלה. הרגעים בהם אריה היה מסוגל להתנתק לגמרי מעצם היותו חולה ומן העובדה שהוא רק פיזית נמצא בחדר טיפולים, הם הרגעים שבהם הגיע סמדר. סמדר, מטפלת מתנדבת ברפואה משלימה תומכת, שהגיעה למחלקה כדי להעניק טיפולים רפלקסולוגיים בהתנדבות לאנשים שזכו שהגיע אליהם מתוך רשימה ארוכה. ברגעים האלו, אריה הצליח להיות בעולם משלו, לא בחדר טיפולים וללא המחלה שמאיימת להכניע. הציפייה לרגע הזה, המדויק הזה, שנתן לו תחושות של דבר אחר, לא חולה, לא מכאיב, לא פולשני, לא מטריד, לא מכריע, וכן, אנושי, נוגע ומבטיח, מעודד ומפיח תקווה, כזה שאין צורך להילחם בו מלבד להתמסר. אריה הונצח בכך שנביא כמו הרוח משב של הקלה, ולו לרגעים, לחולים של הוספיס בית. וכך הקמנו את סיירת הטיפולים התומכים של בית רוח דרומית, רק בגלל הרוח, על שמו של אריה שלנו. לסיירת הטיפולים מבית רוח דרומית נרתמים מטפלים מוסמכים ברפלקסולוגיה, דמיון מודרך, שיאצו, דיקור סיני, רייקי, והכל מותאם למצבו של החולה ולצרכיו. סיירת הטיפולים, רכב שהעמדנו לניוד המטפלים, ינגיש את הטיפול לכל דורש. האור הזה שנצליח להביא לחולים, אפילו לשעה, היא שעה שירגיש באדם, אנושי, שלם, ולו במעט. המגע, השיחה, היחס, יאפשרו לרגעים, ולו רק לכמה רגעים, להרגיש אדם, להרגיש בכלל, מתוך חסד. מתוך אותם רגעי החסד, באותם רגעים בהם היה ניצוץ אחר בנשמתו ובעיניו של אריה, שם הבנתי איך להביא את אריה מתוך החוויה הפרטית שלו אל כלל החולים. מאמינה שלא עברנו את כל זה סתם ויש פה שליחות.